מצויים פערים אידיאולוגיים גדולים בין בית המדרש החרדי לבין בית המדרש שלנו. כיצד להבין את התקופה שלנו? כיצד לפרש את שיבת ציון? וממילא מה התפקיד שלנו בעת הזאת? וזה מקרין על היחס למדינה במוסדות השלטון, יישוב הארץ, פיתוח כלכלי, טכנולוגי, מדעי, חקלאי, ליחס לציבור שלא שומר תורה ומצוות ושותף לבניין הארץ. וכל הפערים האלו, כל ההבדלים האלו, זה לא פוליטיקה, זה אפילו לא דרך ארץ, זה מחלוקת תורנית. התפיסה שלנו נובעת מתוך תפיסת עולם תורנית, הבית המדרש חרדי טוען שגם התפיסת עולם שלו היא נובעת מתוך עיון תורני. זה מחלוקת בין בתי מדרש. זה לא מחלוקת פוליטית, זה לא מחלוקת בין פוליטיקאים, זה לא מחלוקת בין עסקנים, זה מחלוקת של תורה. כמובן, אנחנו סבורים שאנחנו מפרשים בצורה נכונה את התורה, הם טוענים שהם מפרשים בצורה נכונה את התורה. המלחמה שנכפתה עלינו בשמחת תורה, עוררה סוגיות ישנות, ויצרה גם חדשות. הסוגיה היא, מה עושים במצבים שיש פיקוח נפש, מה היחס למצב של הצלת נפשות כלל ישראלי, לא סוגיה רק של גיוס לצבא, גיוס לצבא. בשביל אחר כך לשמור, כמו באנגליה, על ארמון המלכה. יש פיקוח נפש, יש הצלת נפשות, יש איום קיומי על מדינת ישראל ועל תושבי מדינת ישראל. התעוררו שלוש נקודות תורניות, אחת מהן ישנה ושתיים שהתחילו לעסוק בהן בעיקר בשנה האחרונה. הראשונה, כולם מכירים אותה, זו סוגיה הלכתית, האם חופשי ספסלי בית המדרש צריכים לצאת למלחמה. זו שאלה ישנה, שאלה שנידונה לראשונה במלחמת השחרור, כאשר היה מצור על ירושלים, רצו לגייס את כל הצעירים, כולל בני התורה. ואז היה ויכוח גדול. רוב המקורות, מיעוט המקורות הם הלכתיים. רוב המקורות הם לא הלכתיים, אבל הם דברי אגדה, אבל גם דברי אגדה נותנים איזשהו כיוון. אבל זה אני לא רוצה להתייחס, זה שאלה הלכתית. לא כרגע המקום. זה התייחס לשתי נקודות אחרות שהתעוררו בשנה האחרונה. שקשורות לניצחון, לתבוסה, ללוחמה. הטענה הראשונה שהניצחון זה בזכות לומדי בית המדרש. והטענה השנייה שהניצחון תלוי בכך שהלוחמים מלאי ביטחון בשם. מידת הביטחון בשם, ובזה תלוי הניצחון. אני רוצה להתחיל מהנקודה השנייה, שאומנם מופיעה בדף, בשלושה קטעים קצרים בצד השני של הדף. דווקא בגלל שזה קצר, ואני לא רוצה להרחיב את הדיבור, כפי שמיד תראו, אז אני רוצה לפתור בזה, כדי להיות בטוח שנספיק את זה. אז הטענה הראשונה שכל הזמן מושמעת, בזכותנו מנצחים. ובלשונם, החזית האמיתית לא נמצאת בעזה. החזית האמיתית נמצאת בבית המדרש. שם זה החזית, ושם המלחמה האמיתית, ושם, והכל תלוי, והניצחון תלוי בכך. על מה מתבססים? על הגמרא הידועה במסכת סוטה, שנקרא אותה, תניא. את זו דרש רבי מנחם בר יוסי, כנר מצווה ותורה אור. תלה כתוב את המצווה בנר ואת התורה באור. את המצווה בנר לומר לך, מה נר אינה מגינה לפי שעה,
אף מצווה אינה מגינה אלא פישה. ואת התורה באור, לומר לך, מה אור מגן לעולם, אף התורה מגינה לעולם. הגמרא פה רוצה לדבר על היתרון של התורה על המצווה. המצווה זה משהו כמו נר, זה משהו, זה הכלי, זה משהו מוגדר, זה משהו מצומצם, זה משהו מוגבל. בעוד שהאור מתפזר לכל עבר, עד האין סוף. אבל הגמרא דנה אחר כך מה באמת ההבדל בין מצווה לתורה וההבדל הראשונה, אחר כך אומרת הגמרא מקשה לדעה הראשונה, וכאן מופיעה המסקנה. אמר רבה, תורה, בעידנה דעסיק בה, בזמן שאדם עוסק בה, מגנה ומצלה, מגינה ומצילה. וזה הביטוי שכל הזמן משתמשים בו, תורה מגנה ומצלה, תורה מגינה, תורה מגינה ומצילה, וממילא הכל זה בזכות לומדי התורה שמגנה ומצלה. בעידנא דלא עסיק בה, אדם הפסיק ללמוד תורה, עכשיו ברגע זה לא לומד תורה, האם עדיין יש כוח לתורה? כן, אגונה מגנה, עצולה לא מצלה, היא מגינה ולא מצילה. מצווה, בין בעידנא דעסיק בה, בין בעידנא דלא עסיק בה, אגונה מגנה, עצולה לא מצלה. אז אם כן ההבדל הבסיסי בין תורה לבין מצווה, שהתורה היא גם מגינה וגם מצילה. בעוד שהמצוות, קיום המצוות, זה רק מגן ולא מציל. טוב, מה זה נקרא מגן ומה זה נקרא מציל? רש"י, מצווה בעידנא דעסיק בה, ראינו לפי שעה, דאמר, מגנה מן היסורים, ומצלה מיסר הרע, שלא יכשילנו לחטא. בעידנא דלא עסיק בה, משנגמר המצווה ואינו עסוק בה, אגונה מגנה מן הפורענות, עצולה לא מצלה, ממה? מיצרה ומן החטא. רוצה שהמושג של מגנה זה מייסורים. פורענות. מצלה זה מן החטא. שאדם לא ייכשל בחטא. אז יש השפעה אחת, בוא נתחיל מן החטא. התורה היא משפיעה לאדם, מעצבת את האישיות של האדם, ולכן מצילה את האדם, לא רק בשעה שהוא לומד תורה, אלא גם לאחר מכן, יש המשך להשפעת התורה על האדם. בעוד שמצווה היא מאוד מקומית, בעת שאתה מקיים את המצווה, אתה כולך קדוש, כשאתה עוזב את קיום המצווה, אז המצווה כבר לא מצילה עליך מן החטא. אבל זה לא הנושא שלנו. הנושא שלנו זה מן הפורענות. מן הפורענות, לפי מה שכתוב בגמרא, אין הבדל בין תורה לבין מצווה. תורה מגנה, מגינה מן הפורענות, בעידנא דעסיק בה ובעידנא דלא עסיק בה, וגם מצווה, בעידנא דעסיק בה, בין בעידנא דלא עסיק בה, אגונה מגנה. אז אין הבדל בין מצווה לבין תורה. זה מה שכתוב בגמרא. מבחינת הפורענות, הצלה מן הפורענות, אין כל הבדל בין תורה לבין מצווה. זה מה שכתוב בגמרא. אז למה להגיד שדווקא אלה שיושבים, יושבי חופשי ספסלי בית המדרש שלומדים תורה, הם אלה שמגינים? לפי מה שכתוב בגמרא, גם אלה שמקיימים מצוות מגינים. לאו דווקא אלה שיושבים לומדים תורה. כל מי שעושה דבר טוב, תורה, מצווה, זה מגן מן הפורענות. זה מה שכתוב פה בגמרא. אז אני לא יודע למה כל הזמן מדברים דווקא אלה שיושבים בית המדרש. יש עוד הרבה אנשים שעושים דברים טובים בעם ישראל. יש אנשים שעוסקים גמילות חסד. יש אנשים שעוסקים בבניין הארץ, עושים דבר טוב. מצוות יישוב ארץ ישראל, עוסקים בחקלאות, דואגים לכך שלנו בארוחת צהריים עגבניות מלפפונים. זה גם דבר מצווה. יש עוד כאלה שעוסקים במצווה. אלה שנלחמים, הם גם עוסקים במצווה. במקרה הם עוסקים במצווה של הצלת נפשות. לפי מה שכתוב בחז"ל, זה מה שמציעים מן הפורענות. אין הבדל בלימוד תורה. כמובן, תמיד לימוד תורה יש בה איכות מיוחדת, אבל בגמרא זה לא בא לידי ביטוי. שניהם באותה מידה מגנה.
מצלה מן הפורענות, זה משהו אחר, סליחה, מצלה מכישלונות, מיצר הרע, בזה יש הבדל בין תורה. ברור שהתורה היא מעצבת את האישות של האדם, רוממת את האדם, ונותנת לו כוחות להתמודד בפני כל מיני אתגרים רוחניים ופיתויי היצר. מצווה, פחות. אבל מבחינת הגנה מפני הפורענות, בכל הפורות, מסקנת הגמרא, אמר רבה, אין כל הבדל. ולכן, כיוון שאין הבדל, אז אף אחד לא יכול לטעון, זה בזכותי. זה אנחנו. מי אומר? מי אומר שזה אתה? אולי, יפה מאוד, אתה לומד תורה, זה נכון, ודאי אתה תורם משהו. אבל נגיד, זה אנחנו באופן בלעדי? כל מי שעושה דבר טוב, הוא מגנה. כל מי שעושה דבר טוב, הוא מגן. כמובן, גם מי שלומד תורה, ברור שהוא מגן. אבל שאדם יוכל לומר, אנחנו, ולא אחרים, לא אחרים, אנחנו. רגע, תראה, עוד נקודה אחת קשורה לזה. דבר שני, כותב המהרש"א, זה דבר שדאבון ליבנו, כותב המהרש"א. לא, הוא מוכיח את זה מתוך הסוגיה עצמה. לא כאמר תורה מגנה, אלא מפורענויות ואיסורים ולא ממיתה. הלוואי וזה היה מציא ממיתה. אבל זה לא מציא ממיתה, כך כותב המהרש"א. והסוגיה שכרגע עומדת על הפרק של מדינת ישראל, כרגע בימים אלו, זה לא מייסורים, אלא זה מיום קיומי, זה ממיתה. ובזה אומר, המהרש"א, שזה לא מגן, התורה לא מגינה ממיתה. אז התחילו לפלפלו הזה במהרש"א הזה, ויקשו ותרצו והביאו כל מיני ראיות לצד הזה ולצד הזה. אבל בכל אופן, זה מה שיוצא מדברי המהרש"א. דבר שלישי, שמצריך, בכל אופן, הגמרא הזאת, אי אפשר להביא ממנה ראיה, מכיוון שהגמרא הזאת עוסקת, מגנה ומצנה. מגנה ומצלה את מי? מי יצר רע? את מי? את מי שלומד תורה זה מציל אותו מיצר רע. ומי שלומד תורה זה מציל אותו מייסורים. כך כמה מפרשים מדברים, זה מציל אותו באופן ספציפי מייסורים. עניינים כלל ישראלים. הצלת כלל ישראל, זה לא מה שכתוב כאן. אפשר גם ללמוד את זה מכאן, אפשר להקיש את זה מכאן, אפשר לשער, אולי זה גם כוונת חז"ל, אבל זה לא מה שכתוב כאן. לא מדובר כאן על הצלת כלל ישראל, מדובר על הצלת האדם, ייסורים שלו. מה יציל את האדם מהייסורים שיפקדו אותו? תשובה. מתורה, מצוות, שלו. לא מדובר עדיין שהוא המגן של כלל ישראל. אבל ברור. שזכויות של כלל ישראל מגנות על כלל ישראל. אבל מה זה הזכויות של כלל ישראל? זה כבר מסובך מאוד. זה כבר מסובך מאוד. מה זה הזכויות של כלל ישראל? מי אומר שהזכויות של לוחמים בשדה הקרב שמוסרים את נפשם היא פחותה מזכויות אחרות? הדבר שלי האחרון בהקשר הזה, שאני לי צרם מאוד, צרה מאוד מאוד באוזניי, כל הסגנון שאומר, זה בזכותנו, זה בזכותנו, זה בזכותנו, זה בזכותנו. אתה רוצה לעשות טוב, תעשה טוב. אבל לנחס לעצמך, זה בזכותי. אני לא חושב שיש הבדל. בן אדם שאומר, זה בזכות החוכמה שלי, בזכות האסטרטגיה שלי, זה בזכות הפיקחות הצבאית שלי, לבין שזה נקרא כוחי ועוצם ידי, לבין אדם שאומר שזה כוחי ועוצם ידי הרוחני. זה אותו דבר, זה לא אומר זה בכוחי ועוצם ידי. לא אומרים כוחי ועוצם ידי, אומרים זה הכל בידי הקדוש ברוך הוא. אבל אדם שאומר, כוחי ועוצם ידי, מה ההבדל עם זה? כוחי ועוצם ידי הגשמי, או כוחי ועוצם ידי הרוחני? זה בדיוק אותו דבר. זה מחלה של כוחי ועוצם ידי. אדם מתגאה שזה בזכותו. אני. זה דבר שמאוד צורם באוזניי, ועד כאן בנקודה הזאת, בקצרה מאוד, אני לא חושב שיש מה, חשבתי בהתחלה שיהיה לי הרבה מה להעריך,
אבל אחר בעיונים ראיתי שאין מה להאריך. למה אין מה להאריך? מסיבה פשוטה, כי אין מה להאריך. כי זהו זה. אין פה פלפולים מסובכים, ואין פה דברים מורכבים. הדברים פשוטים, ברורים, כפי שניסיתי לראות אותם, אין מעבר לכך. נקודה ראשונה, נקודה שנייה, וזה הטענה שהניצחון במלחמה הוא תלוי בכך שמי שיוצא למלחמה בוטח בקדוש ברוך הוא. ואם לא בוטחים בקדוש ברוך הוא, אז אי אפשר לנצח. זה תנאי בניצחון, לבטוח בקדוש ברוך הוא. טוב, אז לית מן דפליג צריכים לבטוח בקדוש ברוך הוא. יש דיון גדול. האם יש מצווה לבטוח בשם? אז תראו מה שכותב השערי תשובה. היא תאמר בלבבך, עכשיו עברתי לעמוד הראשון, להתחלה. כי תאמר בלבבך, רבים הגויים האלה ממני, איכה אוכל או ראשן, לא תירא מהם. וכי תצא למלחמה על אויביך, וראית סוס ורכב עם עם רב ממך, לא תירא מהם. הוזהרנו בזה, שאם יראה אדם כי צרה קרובה, תהיה ישועת השם בלבבו ויפתח עליה. כותב, הוזהרנו בזה, אז יש כאלה שרצו ללמר מכאן, שזה ממש עזרה, ממש, ממש דין. ושרי תשובה על רבנו יונה, אומר, שמראה אדם כי צרה קרובה, הוא לוקח את הפסוקים האלה, שעוסקים בענייני כיבוש הארץ ומלחמה, ומרחיב את זה לכל הצרות. אבל ברור שמה שקשור למלחמה, הוזהרנו. הוזהרנו ממה? שתהיה ישועת השם בלבבו ויפתח עליה, שאדם יפתח בקדוש ברוך הוא, שהוא ינצח. ודבר נוסף, מפורש ברבנו יונה, פה הבאתי כמה מקורות, גם מאחרים, שהביטחון בקדוש ברוך הוא, הוא מסייע לישועת השם. מי שבודר בקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא מסייע בידו. זה גורם תנאי להצלחה, זה תנאי להצלחה. הנה, בכל דרכיך דיו, רבנו יונה למשלי, בכל פועל אשר תבקש לעשות, זכור את השם יברך, וקווה אליו להצליחך בו, ותלה בו ביטחונך, והוא יישר אוחותיך, בכל דרכיך דיו, והוא יישר אוחותיך. זולתי שכר הביטחון אשר הוא גדול מעל השמיים, תצליח במסעו אשר זכרת בו את השם. דבר ראשון, בזכות זה שבטחת, יהיה לשכר שכר רוחני. מי שבוטח בקדוש ברוך הוא, זה עניין רוחני, זוכה לשכר. שכר כללי, בעולם הבא, בעולם האמת. אבל בנוסף לזה, תצליח במעשה אשר זכרת בו את השם. הקדוש ברוך הוא יצליח את מעשיך, הוא יישר אורחותיך. עם שמירת התורה והביטחון, יגן השם יתברך בעד החוסה בו מכל צרה, שנאמר, מגן הוא לכל החוסים בו. הקדוש ברוך הוא מגן לכל מי שחוסה בו. מי שחוסה בשם, בוטח בשם, הקדוש ברוך הוא מגן אליו. כי הביטחון, האמונה ברורה והתחסק הלב בישועת השם יתברך, וישמח עליו באמת, ודע, כי הביטחון הוא שלא יתערב בו שום ספק, כי ראו לאדם שלא יחרד מזרוע בשר ודם, ויכין יראת ליבו בשם, ובוטח בשם יסוגב מן הצרה, בשכר הביטחון. בשכר הביטחון בשם, הקדוש ברוך הוא מציל את האדם מן הצרה. אף על פי שהייתה הצרה, ראויה לבוא עליו. זאת אומרת, גם אם נגזר על האדם איזה צרה, בזכות זה שהוא בוטר בקדוש ברוך הוא שיציל אותו מן הצרה, הוא ניצול מן הצרה. אם כן, לית מאן דפליג, שיש השפעה לביטחון בקדוש ברוך הוא. גם המהר"ל כותב את זה, אבל אולי נדלג על המהר"ל, תקרוא את זה, הנה בוא נקרא את זה. טוב, כל התולה ביטחונו בקדוש ברוך הוא לא מחסה בעולם הזה ובעולם הבא. קדוש ברוך הוא מחסה, יש לך לדעת. יצא לביטחון, כתיב, ביטחו בו עד עד. יפה לגב, כי לפעמים אין האדם ראוי לדבר טוב מצד רוע מזלו, על כל פנים יש לפתוח בו,
שיכול להשפיע עליו מעולם העליון שכולו טוב, כי בעל הביטחון, הקדוש ברוך הוא, השם עושה לו מחסה לגמרי, וזה נרמז במה שאמרו, הבוטח בשם, חסד יסובבנו והוא חסד עליון. זאת אומרת, מי שבוטח בקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מביא לו חסד מעולם העליון. זאת אומרת, לא לפי מה שנראה באופן פשוט בסדרה מציאות. סדרה מציאות זה מה שמכנה המהר"ל פה רוע מזלו. ומזל, סדרי החיים הפשוטים, מה ש... לא, הקדוש ברוך הוא מביא לו חסד מעולם עליון. אז זה ברור. הביטחון בקדוש ברוך הוא, בעת מלחמה, מביא ישועה גדולה. אמרה אחרונה, ודע עוד, החפץ חיים בשם הגר"א, ודע עוד, מידת הביטחון אין תלוי בזכותים. זכותים, כלומר, זכויות. שאפילו אדם שאינו הגון, אך שחיזק ביטחונו בשם, פסיק, כוח הביטחון מגן אליו, ומתחסד עם השם ברך, כן כתב הגר"א. וכן מוכר פשט הדקרא, אין השם אל יראיו, למ יחלים לחסדו. אומר החפץ חיים, יש יראיו, ויש המייחלים לחסדו. לציל ממוות נפשם וחיותם ברב. מדלו כתיב יראיו המייחלים לחסדו. משמע דתרמי לנינו. ושמענו מזה, דאפילו איננו אדם בכלל כת יראי השם, רק הוא מייחל לחסדי השם. גם כן אין הקדוש ברוך הוא עליו לחיותו ברב. אני רואה שפה צירפתי בטעות שני קטעים, ספר עיקרים, אמר הכתוב, הבוטח בשם חסד יסובבנו, כלומר אף אם אינו ראוי מצד עצמו, מדרך הביטחון נמשיך חסד חינן הבוטחים בשם. אז רואים פה ספר עיקרים וחפץ חיים, גם הר"ל וזה רבינו יונה, כולם אומרים אותו דבר. אני, יש דווקא במלחמה הזאת, הרבה חיילים, לאו דווקא שומרי תורה ומצוות, שהם שייכים לזה, מייחלים לחסדו. בניגוד למבצעים קודמים, שכל מי שרצה להגיד איזה משהו, להזכיר שם שמיים ולהזכיר שאנחנו בוטחים בקדוש ברוך הוא, השתיקו אותו, או שהוא יצא לומר את זה מתחת לשפם. עכשיו, לפני כל מבצע, עומד שם הרב הצבאי, לפעמים המגד, לפעמים המחת, ואומרים שאומרים שמע ישראל, ואומרים שבעזרת נלחמים, בשם השם, מקרים איזה קטע מהרמב״ם. אז דווקא במלחמה הזאת, אפשר לומר שהבחינה הזאת של ביטחון בשם, שרה אצל הרבה חיילים, רואים גם כן כל מיני תקסים מופלאים של, שיוצאים מעזה, עושים טקס, ברכים ברכת הגוימל, כל מיני קצינים, בעבר זה היה רב הצבאי, עכשיו זה לא רב הצבאי, זה המחת. האוגדונר שם תרבוש על הראש ומברך. ואם הוא מעדות המזרח, הוא יודע אפילו את כל הפסוקים שאומרים, ואם בעת, בברכת הגוימל. אז דווקא זה קיים. ואני גם חשבתי, אם חסרים באמת אנשים, אין מספיק שחיילים שיוצאים לקרב מתוך ביטחון בשם, אז אדרבה, היינו שמחים שכל הציבור החרדי יצטרף למלחמה, ויהיו עוד יותר אנשים שיבטחו בשם. אדרבה, אם זאת הסיבה, אז אדרבה, שיהיו שם, אז יהיה צבא שלם שבוטח בקדוש ברוך הוא. אבל אם זה תנאי מוחלט, אם לא בוטחים בשם, אז אין ניצחון. זה לא כתוב. לא כתוב. זה ודאי לא כתוב. חוץ מזה, אנחנו רואים שלעיתים דווקא ביטחון בשם, אם הוא מופרז, הוא גורם גם לקלקולים. אחד הקלקולים זה מה שקורה היום. ציבור שלם שבוטח בשם, אז בגלל שהוא בוטח בשם, הוא חושב שהוא לא צריך לצאת למלחמה. בוטחים בשם. ולמדנו את הקטע הזה מדברי הרב קוק. הקטע הבא, קטע שהוא כתב עוד בבויסק, על הגמרא בגיטין, על בר דרומה.
אותו קטע מופיע בירושלמי, לא תחת הכותרת בר דרומה, אלא תחת הכותרת בח כוכבה. והיה בר דרומה אחד שנלחם נגד הרומאים, והיה אומר, לפני שהוא יצא, הוא היה זורק אבני הבליסטראות על הרומאים, והיה מחסל אותם, ולפני שהוא יוצא למבצעים, הוא היה אומר, לא תסעוד ולא תחשוף. ריבונו של עולם, אל תעזור לנו, אבל אל תבייש אותנו. קיצור, אל תעזור ואל תקלקל. בעברית, צחה, לא מעוצר ולא מדובשך. נסתדר בלעדיך. ובניחות אמר, הלא אתה אלוקים זנחתנו, ואל תצא בצבעונתנו. קדוש ברוך הוא, לא צריכים אותך, נסתדר לבד. ואומר הרב קוק, היינו שיטת הלאומיות. שיטת הלאומיות, הכוונה ציונות. שומרים אם אין אני לי, מי לי? הם לא יוצאים מתוך ביטחון בשם, הם יוצאים מתוך, אם אין אני לי, מי לי? אנחנו צריכים להגן על עצמנו, צריכים להציל את עצמנו. אנחנו נלחמים, יש הקדוש ברוך הוא, אין הקדוש ברוך הוא, יש אלוקים, אין אלוקים, אנחנו פועלים. ושאין להשתמש בביטחון לעניין לאומי, בסוגיות לאומיות לא להכניס שם ביטחון. אמנם, כשיש דת עומק בקל, הדבר הוא שהתעוררות הגבורה בכל מסיבותיה, הנה דרכי התוצאות הראויות. משפט בלתי מובן, לא יודע בדיוק מה כתוב פה, אבל לפעמים. כשהמסוע והמוסרי מחייב, שרק על ידי החזה, שאם אין אני לי מי לי, יובד כוח הביטחון מכמה לבבות, שאינה מגיעות לכל דת את השם מדרכיו, הדבר שקול, אם כדאי לבית טובה רוחנית בשביל דבר עממי. זאת אומרת לפעמים, בגלל הביטחון, ביטחון בשם, זה גורם לסוג של רפיון. הקדוש ברוך הוא יעזור, הקדוש ברוך הוא כבר יפתור, מה אני צריך? סיפרתי לכם פעם, שישבתי פעם לפני שנים בחוף כינר בבין הזמנים. חוף כינר, מקום טוב, לנפש וגם לגוף. מתיישב לידי, זה יהודי. ומתחיל לעשן סיגריה, ממלא אותי עשן סיגריה. אני באתי לכינר בשביל הנפש וגם בשביל הגוף. אז אני אומר לו, רביד, מסתבר שבאת לכינר בשביל בריאות, אז מה אתה מעשן פה? אומר, תדע לך, זה לא תלוי אם אני מעשן או לא מעשן. הכל תלוי בקדוש ברוך הוא. שוי. לא אגיד לכם איזה חסידות הוא, אבל לפעמים הביטחון בשם הוא גורם לבלבולים. ודווקא אם את אומר, אם אין אני לי מי לי, זה מביא לתוספת מוטיבציה ולתוספת השתדלות. למרות שזה בא על חשבון הביטחון בקדוש ברוך הוא. זה מה שאומר הרב. לפעמים, עוד פעם נראה בשורה הרביעית, כשהמצב המוסרי מחייב שרק על ידי החזה, שאם אין אני לי מי לי, יובד כוח הביטחון מכמה לבבות שאינה מיגות לכלל דת את השם מדרכיו, הדבר שקול, כלומר, הדבר שקול, מה לעשות? אם כדאי לבית טובה רוחני, בשביל דבר עממי, דבר עממי הכוונה דבר לאומי. יש פנים לומר, הרב קוק כותב, שלפעמים, למרות שעל ידי זה, שאומרים מן מן עלי מי לי, מאבדים ביטחון בקדוש ברוך הוא, זה פוגע בביטחון בשם, הכל תלוי בי, הכל תלוי בגבורה, אבל שווה להפסיד, הפסד זמני את הביטחון בשם, באופן חלקי, כדי להשיג הישגים לאומיים, כדי שבסופו של דבר עם ישראל ישב בביטחון בארצו, ביטחון כפשוטו, ויוכל לבנות את עצמו בשלווה ולא ישב לו תחת אומות העולם, בגלות, או מאוים על ידי אויב. דיינו, יש איזה נזק רוחני זמני, אבל בסופו של דבר, השלווה הרוחנית שהיא תושג על ידי זה שיש עוצמה גדולה של מלחמה והתגברות של עם ישראל, זה יביא טובה לטווח רחוק. יש פנים לומר שהיא בהתגברותם של ישראל, ירבו הקניינים הרוחנים לעשות חיל, עד שנחוש כלל להפסד המועט שמגיע לחסרי דעת, ומכל מקום נראה שלא היה נוח, רוח חכמים נוחה מזה בזמן בית שלי.
יש אומרים שהסוגיה הזאת זה בדיוק הסוגיה שקראנו עליה בפרשה האחרונה. זה המאפילים. שמעתי שגם ראש הישיבה רב סבתו דיבר על המאפילים. בהתחלה הם מרגלים, יש מאפילים, לכאורה מאפילים הם בסדר גמור, רוצים להיכנס לארץ ישראל, זה בדיוק מה שהקדוש ברוך הוא רצה. אז למה היא לא תצלח? למה הם לא מצליחים? למה הם נכשלים? למה הקדוש ברוך הוא אומר להם זה לא בסדר? אז תסתכלו באברבנאל בסוף העמוד. כי הייתה תשובתם בגאווה ובוז וגאון גבורתם, בזדון לבבם עלו ללחם ולא לביטחונם בשם. אומר אברבנאל, הסיפורים המאפילים שהם לא חזרו בתשובה, אלא אמרו טוב עכשיו אנחנו ננצח, אבל בלי ביטחון בקדוש ברוך הוא. בוז, גאווה ובוז וגאון, זאת אומרת ניסו לנצח, ניסו לכבוש את ארץ ישראל בלי ביטחון בקדוש ברוך הוא ונכשלו. עכשיו הבאתי פה איזה פנינה אנטי ציונית מובהקת, דברים שכתב אדמו"ר ממונקאץ' על המאפיל. אדמו"ר ממונקאץ', כולם מכירים שסאטמר הם אנטי ציונים, אבל היה יותר מסאטמר, וזה מונקאץ'. היו תלמיד, חיים אליעזר שפירא ממונקאץ', היה תלמיד חכם מופלג, אבל כגודל גדלותו בתורה כך גודל התנגדותו לציונות. ומונקאץ' זה היה שיא ההתנגדות לציונות ושיא ההתקפה נגד הציונות. והנה מה שכותב. הלאה, מסביר את הפסוקים, פרשנות מודרנית, כמובן מודרנית לימיו, הוא היה חי במונקאץ', רב חיים אליעזר שפירא, לפני השואה, וכך הוא כתב. ויאמר, אל תעלו. בסוגריים זה הפרשנות האקטואלית שלו. כלומר, לא תעלו ולא תלחמו. ואפילו לעלות אל ראש ההר, וארון ברית השם ומשה לא משהו מקרב המחנה. יש לפרש דן ובוא על מה שיהיה והיה. כלומר, זה נוגע גם למה שקורה בזמננו. על ידי הציוניסטים, בעברית הציונים, והדומים להם. כל שום וחניכה דתלאו לכיתות המפלגות, שעלו לארץ ישראל, כלומר לא משנה באיזה שם תקרא להם, איזה שום, כל שום וחניכה, כל כינוש שתקרא להם, לאותם כיתות המפלגות, או המפלגות, שעלו לארץ ישראל בחוזק יד, לעשות קולוניאלן, קולוניאלן כאן התיישבות בארץ ישראל, וללחום עם העמים. זה המאפילים, הוא אומר, הציונים. ויפילו לעלות אל ראש ההר, כנגד, ציווי השם יתברך על ידי חכמינו ואבותינו שיזירונו שלא זו הדרך. ומרת יחריתם רחמן על אצלם של הציונים. והלכו בדרך חוזק ועזוקת כפירוש רשי בזה. ובמקום ללכת עם הקדוש ברוך הוא שמו את ביטחונם בעצמם שילכו וירבשו את ארץ ישראל. עם כל זה כמובן ארון ברית השם, התורה הקדושה, שאין לנו שיעור למאמינים, רק התורה הזאת, ומשה, מי זה משה? זה תלמידי חכמים בכל דור ודור. כמו שכתוב בגמרא, תמיד, כשתלמיד חכם אומר אמרה טובה, מה אומרים לו? מוישה, שפירת כאמר, זה מוישה, מוישה הכוונה, גדולי ישראל בכל הדורות. הצדיקים, מנהיגי האמת, ספחו כחוך יד זה, ולא עלו, ולא נתייחדו עמהם. אז אהרון וברית, אהרון ברית השם, משה לא משהו מקרב המחנה. מי זה המחנה? ישראל הקשירים ומאמינים. וירד המלכי והכנני היושב בהר ההוא. מה זה נקרא הר? בגמרא בסוכה כתוב שההר ליצר רע נקרא הר. שנקרא יצר רע. ובצעתו היה דומה להר ההוא, כי הייתה בסוכה דף נ"ב עמוד א', ואומות הרשעים הדרים בארץ ישראל, ויקום ויקטום עד חורמה, כאשר היה בבנותינו הרבים, החמה והריגות בירושלים, עיר הקודש, סמוך לכותל מרבי, על ידי הרשעים האלו, השם יצילנו ויעזרנו ויגלינו במהרה בימינו למען שמו ותורתו באהבה. אפשר להגיד אמן על מה שהוא אומר, אבל לא בכיוון שלו.
אז הוא רואה במפילים בדיוק את התופעה הזאת. אנשים שרוצים ללחם ונלחמים, אבל בלי ביטחון בקדוש ברוך הוא, בלי קשר לקדוש ברוך הוא. אז אני רוצה לסיים בדבריו המפורסמים של רב צדוק הכהן מלובלין. בצדקת הצדיק, קטע ידוע ומפורסם מאוד, ואם הוא לא, אם אתם לא מכירים אותו, אז מכאן ואילך הוא יהיה מפורסם מאוד. מאמר חז"ל, כל מה שאומר בעל הבית עשה חוץ מצא. טוב, בעל הבית מזמין אותך, אומר לו, תעשה ככה, תעשה ככה בתוך הבית, אתה עושה חוץ מצא. רב צדוק מסב אותו גם לגבי הקדוש ברוך הוא. הוא בעל הבית על העולם. ובעל הבית על העולם, כל דבר שאומר לך עשה חוץ מצא. ולא לחינם כתבה התורה עניין המפילים בפרשת שלח. אשר כבר האמינו בדברי משה, ולמה לא שמלו בזה? שאמר להם אל תעלו. הם כבר האמינו במשה רבינו המעפילים. אז משה רבינו אומר לא לעלות, למה הם עולים? אלא הם שהם חשבו שזהו בכלל חוץ מצה. משה רבינו לא יכול להגיד לא עולים לארץ ישראל. משה רבינו לא יכול למנוע מיהודים לעלות לארץ ישראל. זה כאילו צה. צא מארץ ישראל, צא ממקום הנבואה, צא ממקום השכינה. וזה הפילו לעלות. אף נגד רצון השם יתברך. הוא מסביר אחר כך שזה עניין של חוצפה. וחוצפה זה כתוב בזוהר שחוצפה זה כתר. זה מלכות ללא כתר. כי החצוף הוא לא כפוף לאף אחד. אבל אין לו כתר, אין לך, יש לו כתר. ממשלה מעצמו בלי רצון הרוצים. נגד רצון השם. הם ידעו שהם פועלים נגד רצון השם. למה? כי הקדוש ברוך הוא לא יכול להגיד לנו צא. להתקרבות כנסת ישראל מעצמם. לא בגלל ציווי השם, מעצמם עולים לארץ ישראל. והם לא הצליחו. מפני שאכלו הפגע. מה הכוונה אכלו הפגע? לא הגיע הזמן, כמו שאמרו זל. אבל בעקבתה למשיכה, חוצפה יזגה. בעקבתה למשיכה, זה זמן של החוצפה. שאז הוא העת לזה. ולכך אמר להם משה, והיא לא תצלח. נראה שיצא הוא, אלא שלא תצלח. והוא שבחו, והיא שבכל מקום דרשו זל, היא ולא אחרת. שזמן אחר, שמצליח, וזמנים זה שהוא יקווה דמשיך. הוא אומר, המעפילים לא הצליחו, והיא לא תצלח. אבל אומרת צדוק, יהיה זמן אחר שמעפילים כן יצליחו. אז הוא לא רק התכוון למעפילים, אוניות במעפילים וכו', הוא התכוון לכל מה שיש בדור שלנו, לא יודע אם הוא התכוון בדיוק, אבל זה מה שהוא מתאר. שיהיה תקופה, שם ישראל יגיד, כן, לא חוצפה, כן חוצפה, כן הקדוש ברוך הוא, לא הקדוש ברוך הוא, אנחנו עושים, אנחנו עולים לארץ ישראל. הוא אומר רב צדוק, שהיא תצלח. אז זה אנטיתזה גמורה לדברי אדמו"ר ממונקאץ'. אדמו"ר ממונקאץ' אומר, רואה בציונות את המעפילים. אומר רב צדוק, נכון, הדור שלנו זה דור של מעפילים, אבל היא לא תצלח. אבל הדור שלה הוא כן יצלח, כך הוא כותב. חוצפה, דור של חוצפה. המעפילים היו חצופים. חוצפה, זה מלכות ללא כתר. היו חצופים. אמרו, אנחנו מצפצפים על ריבונו של עולם. ריבונו של עולם אמר לו לעלות, אנחנו עולים. אומר רב צדוק, יבוא דור שבו החוצפה תנצח. אז ברור, ככל שהחיילים שלנו יהיו יותר בוטחים בקדוש ברוך הוא, אז יהיה, כמו שאומר המהר"ל, חסד עליון. אבל גם מי שאומר אם אני לי מי לי, הוא לא יודע איפה הקדוש ברוך הוא עכשיו עסוק בלוחמה ועסוק בקרב, אין לו זמן לחשוב על הקדוש ברוך הוא. הלוואי היה חושב על הקדוש ברוך הוא, אבל הוא לא חושב על הקדוש ברוך הוא. אז זה מבחינה של מעפילים של הדור שלנו, שאז היא לא תצלח. אבל בדור שלנו תצלח.
עד כאן.